אוקיי, שלום לכולם. אני רוצה להזמין לבמה את הדוברים של הפאנל, משתתפים בפאנל, ניבין סנדוקה, ערן ניסן ויונתן זיגן. בבקשה, תבואו ואני רוצה... איפה ניבין? כן, אני רק רוצה להציג שניבין סנדוקה זה באנגלית, אז אני קורא לזה באנגלית, is the regional director at the Alliance for Middle East Peace and an expert in gender mainstreaming and peace building programs. Eran Nisan, is a peace builder, political organizer, and civil society leader who recently concluded his tenure as CEO at Mechazkim and is now running on the Democratic list, Democrats. And Yonatan Zeigen, is that Zeigen? Yonatan Zeigen grew up on Kibbutz Be'eri and is a social worker with a background in law and clinical social work as well as a trained mediator. After losing his mother, the renowned peace activist Vivian Silver, in the October 7th attack, he decided to dedicate himself to coexistence, peace, and reconciliation between Israelis and Palestinians, and is currently a candidate for another political party, A Place for Us All. Naveen, you're not running? First of all, לפני שאנחנו מתחילים, אני רק רוצה להגיד שאני בטוח שאתה מגיע לכל מקום בארץ ואומרים לך, כן, הכרתי את אמא שלך, ויויאן, אני יודע שיש הרבה פה ידידים של ויויאן, וזה באמת הייתה מאוד כואב, מאוד כאבנו לשמוע מה קרה. אני רוצה לציין שהשותפים שלנו, דמור, הפלסטינאים, באחד מהמחנות הראשונות שהם הקימו, הם החליטו שם בעזה לקרוא את המטבח המשותף של המקלט על שם אמא שלך, וזה מאוד מצביע על מה שדני אמר. אוקיי, אז יש לנו 10 דקות נדמה לי, משהו כזה, לפני שאנחנו מדברים עם אז ויש לנו רק כמה דקות לפני שניכם בורחים מהחברה האזרחית. They're fleeing us, for the political, they're going to the dark side. אז תן לנו את המחשבות שלכם, מה כאילו, כל מה שעשינו, כל מה שראינו, את האתגר הענק הזה שהוא א' עזה, שזה פשוט כמו שנשתיר אסון ענקית מצד אחד, ומצד שני עם ממשלות שלא מסוגלות לתפקד, לא מסוגלות לקדם שום דבר. זה שוב משאיר את החברה האזרחית, the civil society, עם תפקיד מאוד חשוב. אז מה התפקיד החשוב הזה של החברה האזרחית היום כלפי עזה? שלום לכולם, תודה על ההצגה. אני אתחיל עם איזה שהם קצת הקדמות שיובילו למחשבות. ציינת את אמא שלי, זה גם אומר שבשבילי עזה היא לא משהו תיאורטי. היא דבר שגדלתי לצידו ואף ביקרתי בו בביקורים שאמא שלי הייתה לוקחת אותנו לפגוש חברים וקולגות, ואני זוכר תמונות מאוד צבעוניות של השוק בעזה לפני שנת 2000 ושל הטיילת בעזה, ולצערי גם את ההליכה על החוף והגעה לחומת התיל של ההתנחלויות בעזה. אבל זה זיכרון שאני נושא איתי, שיכול להיות פה אחרת, עם שיפור מסוים, שנפסיק גם את הכיבוש ושלא יהיה שם לא התנחלויות ולא נוכחות צבאית לא רצויה.
בהקשר של החברה האזרחית, אני רוצה קודם לדמיין משהו. נדמיין ממשלה שהייתה פותרת את הסכסוך לפני ה7 באוקטובר. אחר כך נדמיין ממשלה שאחרי ה7 באוקטובר, אם היא לא הצליחה לפתור את הסכסוך לפני, לא הייתה נכנסת צבאית לעזה, אלא הייתה רצה לרשות הפלסטינית ולקהילה הבינלאומית, ומצהירה שסוף סוף מדינת ישראל הבינה שאין תוחלת בסכסוך אלים עם הפלסטינים וצריך לפתור אותו. ואם היא לא הייתה עושה את זה, נדמיין שאת המערכה הצבאית הברוטלית הזאת היא הייתה מקיימת תוך הבחנה ברורה בין אזרחים לכוחות לוחמים בשטח, והייתה דואגת לצרכים ההומניטריים של האזרחים או תושבים בתוך עזה. אז היינו חושבים אחרת לגמרי על חברה אזרחית. כי בעצם יש איזשהו פרדוקס מסוים בחברה האזרחית, איך שאני תופס אותה, שהיא תמיד רוצה להפוך להיות מיותרת, שלא יהיה צריכים אותה. בסוף, אני חושב על הדימוי הזה של מדינה כספינה ענקית שמאוד קשה לנווט אותה. ובהקשר הישראלי, הספינה הזאת רואה את החברה האזרחית, את הארגונים, כמו מוקשים ימיים. ואני חושב שהתפקיד הזה צריך להשתנות, של חברה אזרחית בתור סירות גוררות, שמנווטות את הספינה אל הנמל. כלומר, לחברה אזרחית יש משהו ייחודי, שיש לה את המיידיות, את החיבור לקרקע, ואת חוסר האחריות המבורך של לחשוב רק במקרו, אלא לייצר מומחיות לנושאים ספציפיים. ולכן היא מאוד מאוד חיונית והכרחית למדינות בריאות. מה שצריך לקרות, ולא כמו שהכותרת פה שקצת פחות התחברתי אליה ל-civilian led או civil society led reconstruction, אלא צריך שהמדינה תתמרץ את החברה האזרחית, את הארגונים, ליצור את הפיתוח ואת המחקר ולתעל את החיבור המיידי לשטח, ואז לבלוע את הפרויקטים ולממן אותם ולהשתמש במומחיות שנוצרה מהניסיון הזה. וזה בעיניי היה, ככה היינו יכולים לראות, מצב שונה לגמרי בתוספת החברה האזרחית ומדינה בריאה יותר. תודה, יונתן. אני חושב שמה שאני מבין ממך הוא כאילו שאתה מצפה מהחברה האזרחית בעצם להתחבר או לגרור, כמו שאתה אומר, לגרור את הממשלה לפעילות ולכן גם לגרום לשיתופי פעולה. השאלה היא מה עושים עכשיו? מה עושים במקרה שבו יש ממשלה שהיא לא איתנו? Thanks, David. Thank you and good evening, everybody. Thank you for the people who stayed. It showed your interest and it shows the importance of civil society, so thank you. I'm speaking in English because I never learned Hebrew at school. I'm Palestinian from East Jerusalem, but I got to understand Hebrew because I work with many amazing Israeli Jewish partners at the work that we do at ALMEP, and that's why I got to understand it, but not to be able to speak it as fluently. I think first of all, we need to kind of discuss the reality on the ground so that we understand what's going on. Of course, I'm not going to talk about the humanitarian crisis. Many people spoke about it, but I think we need to put things into perspective. So first of all, before the 7th of October, there was a siege on Gaza. And the siege means that it was under humanitarian crisis. Yes, Gaza was run by Hamas, but still there was a humanitarian crisis. And there were many international organizations
who are working on humanitarian aid and development in Gaza. And there were also many civil society, local civil society, that has been working as well to develop aid, to bring a humanitarian, to improve the humanitarian situation, but also to develop the economic situation of the populations in Gaza. Now, after the 7th of October, these actors no longer exist. We're talking about 30 civil society international humanitarian organizations that are no longer allowed to work and to operate. So we already lost a capacity that had the experience and the know-how of how to work in Gaza and to understand the population and to understand the participatory approaches, what do people need, etc., etc. That's the first thing. The second thing, as far as I know, that until today, we did not do a proper needs assessment of Gaza. So until now, we're working on an ad hoc basis. This community needs water and sanitation, this community wants public health, and I assume we heard a lot about the rats and the public health issues that exist today in Gaza as well. So still don't have a proper needs assessment. And the other point is that all of this is happening while we're not offering any alternative to the people. We're not listening to the people and what they want and what they hear. We're leaving them in vacuum. Who's actually filling up this gap? Who's filling this vacuum? And that's where local civil society comes in. First of all, I have to say that we also lost many of the peace builders in Gaza during the war. Many of them were lucky enough to flee to Cairo, but many lost their lives and lost their families. Nevertheless, that did not stop them from working over there. What is happening right now? We're seeing these civil societies building the trust with the communities that they work on, building the safe shelters. We've seen Damour, a project that is done by Arava as well. And then we have EcoPeace that's doing that. We have the Gaza Children Village. We have Project Rosanna that's working on health. So they're meeting the needs that are right now happening. Unfortunately, until today, they're unable to bring in the needed equipment and the needed humanitarian material into Gaza because of the dual-use excuse. So it's really difficult. And at the same time, just last week, one of the children who used to go to the children village in Gaza was killed in an attack. So again, there's also no protection even for these types of projects and things like that. So what can civil society do in Gaza? There's a couple of things that we are doing as ALMEP. First of all, we're running a coordination committee between all the different actors. Thank you so much, thank you. Between all the different actors that are working in Gaza. We run this on a bi-weekly basis and we meet every quarter in person to discuss, okay, what are you doing, where are you working? So we're doing a mapping of where organizations work and what are the topics that they're covering. They're covering areas of health, so they're trying as much as possible to operate mobile clinics. There's also a covering of food, water and sanitation, and as much as possible trying to offer education opportunities for children. So it's really important for us to keep this coordination going between each other. The other thing that we are doing is that we are helping in advocacy and policy efforts. We go to the CMCC, we talk to the international governments, we tell them about the reality on the ground of what's going on, and we're pushing with all the advocacy efforts that we can do into allowing more humanitarian aid into allowing civil society to operate, because that's basically where it can be trusted. And in Gaza specifically, the Palestinian civil society is trusted by the communities. And they're finding their way, I have to say, they're finding their way to navigate their relationship with Hamas so that they can deliver the aid as much as possible. And the last thing that I wanted to say was what we did in Paris lately, the Paris Peace Summit that was held in June 2026. Over there, there was a whole working group on Gaza specifically, where we worked, where we spoke and we deliberated on what can be done as civil society. We gave recommendations on the disarmament of Hamas, for example. We gave recommendations of how Hamas can be run, the relationship with the Palestinian Authority, the relationship with NCAG. And all of those things were actually based on what civil society has been seeing and witnessing on the ground.
Of course, the Israeli and the Palestinian civil society do not agree 100%, but there are definitely things where they agree on and we can build further on. Now, the role of the international community is to listen and to support all of these efforts that are going on. אוקיי. אני אנסה להגיב לשתי השאלות. אני אתחיל דווקא מהתשובה של ניבין להתחבר לפריז. לפני חודש ניבין ואני ישבנו על במה בפריז, ומולנו בשורה הראשונה ישבה שרת החוץ של האיחוד האירופאי, קאיה קלאס, שבאותו שבוע נכנסה לקרב ציוצים והחרמה על ידי גדעון סער, שר החוץ שלנו, ולידה ישב ז'אן ברון נואל, שר החוץ הצרפתי, שבאותו שבוע גם נכנס לתקרית דיפלומטית וקרב ציוצים עם גדעון סער. הנקודה היא שהתפקיד של החברה האזרחית זה להתחיל לתקן את הנזק שהממשלות שלנו עשו עוד לפני שאנחנו החלפנו אותם. היכולת של החברה האזרחית לשמר מערכות יחסים גם פרסונליות, קשרי עבודה, דלתות פתוחות עם מסרים, גם עם השגרירויות שנמצאות פה, לייצר קווי מידע שמעבירים מידע מצוות מעקב התנחלויות בשלום עכשיו והתוכניות של אקופיס ואישורי מעבר דחופים הומניטריים שהחברה האזרחית נכנסת למלא את המקום שבו לא רק שהממשלה הישראלית היא לא עוזרת אלא שהיא מערימה כשלים ומכשולים. אז הדבר הראשון שהתפקיד של החברה האזרחית זה לתקן את הנזק לפני שאנחנו עושים את השינוי הפוליטי. הדבר השני זה שלחברה האזרחית יש מומחיות ייחודית. כשאנחנו ניכנס לחדר משא ומתן עם הפלסטינים במהרה בימינו אמן, כשיבואו לדבר על ביטחון יביאו מומחים על ביטחון, ויבואו לדבר על בריאות ואני מקווה שאת תהיי שם כמומחית בבריאות הציבור, וכשיבואו לדבר על אנרגיה ומים יש מומחים לאנרגיה ומים, אבל כשרוצים לדבר על שלום, המומחיות בלדבר על שלום נמצאת בחברה האזרחית. היחידים בתוך המרחב הזה שמסוגלים לנווט בצורה אפקטיבית שיחות מאוד מאוד מורכבות על זהות ועל נרטיבים ועל טראומה זה החברה האזרחית, כי אנחנו עושים את זה כבר שנים. היכולת שלנו להסתכל אחורה, יבואו הגנרלים וישבו לדבר על סידורי ביטחון, הם ירצחו אחד את השני. אנחנו שומעים את זה גם מכל הניסיונות שהיו לפני. המשא ומתן פרודוקטיבי חייב לכלול את החברה האזרחית באופן ממוסד. לא כמוזמנים של, שמענו שאתם טובים לעשות פסיליטיישן, אז בואו תעשו פסיליטיישן, אלא כי יש לנו אינפוט משמעותי. וגם הידע המקצועי המומחיות שלנו זה לא רק האיך, אלא גם המה. מה ששמענו כאן, הידע הייחודי שיש לנו בתחום הבנייה, ההנדסה, המים, הוא ייחודי שלא נמצא לא בעולם העסקי ובטח שלא במערכת המדינתית. והדבר האחרון, זה הסיפור של נרטיבים. ישב כאן ראש הממשלה לשעבר וגם בשיחות שהיו גם השרה לבני דיברה על זה, על הצד שלנו והצד השני. אני ב7 באוקטובר הייתי בדרום המדינה. אני חובש בהכשרתי, אני נהג אמבולנס, את התואר השני שלי עשיתי בניהול מצבי חירום ואסון, תואר בבריאות הציבור ממש פה מעבר לכביש. ונסענו לבאר שבע איפה שסבתא של בת הזוג שלי גרה והלכתי לסורוקה לטפל בפצועים. הגעתי לשער של סורוקה עם הגל הראשון של הקורבנות. וביום הזה טיפלתי בילדים בדואים מכפרים בלתי מוכרים וניצולים מהנובה ושוטרים וחיילים והייתי מוקף ברופאים יהודים וערבים שטיפלו ביהודים וערבים. כל שעה וחצי לקחתי רגע, הלכתי הצידה מכל הכאוס והדם רגע לנקות והוצאתי את הטלפון וההודעות שחיכו לי שם זה הודעות מחברים פלסטינים ובריטים ואמריקאים שרצו לבדוק שאני בסדר ושהמשפחה שלי בסדר. הסכסוך היום הוא לא בין ישראלים לפלסטינים. והחברה האזרחית מוכיחה ומדגימה את זה. שהסכסוך האמיתי שיש לנו פה זה בצד אחד יש ישראלים ופלסטינים, יהודים, ערבים, יהודים, מוסלמים, נוצרים, שמאמינים בשלום, בפיוס, בצדק, בזכויות אדם, לחיים נורמליים, ובצד השני יש ישראלים ופלסטינים, יהודים וערבים, יהודים ומוסלמים, שמאמינים בטרור ובעליונות ושאין חפים מפשע בצד השני. והיכולת של החברה האזרחית להיכנס לתוך המרחבים ולשנות את הנרטיבים, את איך שאנחנו בכלל מנהלים את השיחה הזאת, שלא לבוא ולהגיד הצד השני צריך לראות, הצד השני לא. יש כאן צד אחד שיש בתוכו ישראלים ופלסטינים, ובצד השני האויבים שלנו, לא היריבים שלנו, האויבים שלנו. האנשים שאנחנו צריכים להוקיע ולהעיף מהשלטון ולהחליש ולבודד, הם גם ישראלים וגם פלסטינים.
אוקיי, תודה רבה לכם. אני רוצה קצת, בכל זאת, לקראת הסוף, קצת לאתגר לכם. כי אולי קצת, מתקשר קצת לנרטיבים, אבל לפי דעתי, הבעיה הגדולה שלנו, מה שעומד מולנו, היא לא הממשלה, אלא יותר דעת הקהל שתומך בממשלה. ולא רק הדעת הקהל שבעצם מצביע בעד הממשלה, אבל גם אלה שהיו איתנו במאבקי על שלום, חלק גדול לפחות הם לא איתנו יותר. והנרטיבים שאנחנו שומעים עכשיו, אנשים קנו את הסיפור הזה שאש"ף זה שווה, שרשות פלסטיני שווה לחמאס, ושאין, בעזה אין אף אחד שמוכן להתפייס עם ישראלים. זאת אומרת, אנחנו מכירים את הנרטיבים האלה ואנחנו מכירים את העובדה שהציבור הישראלי זז ימינה, ואם לא ימינה אז הם ממש ספקנים. אז השאלה אם אין גם תפקיד שלנו כחברה האזרחית גם לנסות להתמודד עם זה. איך אנחנו יכולים בעצם להשפיע על דעת הקהל שהוא כל כך כרגע במקום אחר. תודה. אני אתחיל באי הסכמה. אני לא מסכים עם הקביעה שהאיום הגדול שלנו הוא לא מלמעלה, הוא מדעת הקהל. אני חושב שדעת קהל באופן כללי היא דבר מתעתע. היא גורמת לנו, בגלל שאנחנו שומעים אותה בצורה יומיומית מאנשים שאנחנו רואים בגובה העיניים, היא גורמת לנו להרגיש כאילו היא מאוד מוחלטת ונחרצת. אבל אני חושב שהיא דווקא מאוד דינמית. ומה שהכי משפיע עליה הוא הצעה של חזון. והוא הצעה של אפשרויות בחירה. וזה דבר שחסר לחברה הישראלית במשך המון שנים. אף אחד לא מציע לחברה הישראלית שום דבר חוץ ממלחמת נצח, השמדה, חרדה, איומים קיומיים. וזה דבר, זאת שפה שבעצם למדנו לדבר אותה. מה שקורה בין ממשלת ישראל וחמאס זאת שפה. זאת השפה היחידה, הבלעדית שממשלת ישראל, ממשלות ישראל בשנים האחרונות דוברות אותה. אם הממשלות שלנו ידברו שפה שונה, דעת הקהל תלמד את השפה הזאת מאוד מהר. אנחנו רואים את זה לאורך ההיסטוריה בכל העולם, אנחנו ראינו את זה גם בישראל, אולמרט דיבר מקודם על מצרים. התפקיד של חברה אזרחית, עד שהממשלות ידברו את השפה הזאת, היא לייצר את השיח הזה בשטח. דוגמה קונקרטית אחת, אני בוועד המנהל של פורום המשפחות השכולות. כל שנה יש מחנה קיץ, כבר הרבה שנים, לנערים צעירים, ישראלים ופלסטינים, ממשפחות שכולות. עד ה7 באוקטובר זה עבד, עם כל המתחים והאתגרים, זה עבד יחסית יפה. בקיץ שלפני ה7 באוקטובר זה עוד פעם עבד, ואז קרה ה7 באוקטובר, והקבוצה הזאת של נערים הגיבו לזה בעוינות מאוד גדולה. אבל אחד כלפי השני, ובחוסר אמון, ובהלם, ובשפה גם עוינת. אבל בתור ארגון של חברה אזרחית, היה שם את היכולת להחזיק את המרחב הזה בצורה דיאלוגית, וחודש אחר כך הם המשיכו להיות עוינים אחד כלפי השני, עד שהם סיימו את הפורקן הזה, ונשארו באותו מרחב, ומאז הם המשיכו להיות בקשר, ולהיות בוגרים של הפורום. זאת דוגמה קטנה, קונקרטית, שעובדת בשטח על ידי ארגון של חברה אזרחית. מה צריך לעשות עם זה? Scalability. זה חייב עוד תקציבים, עוד חשיפה, עוד תמריצים מהמדינה. כלומר, מה שאמרתי מקודם,
שפירשת אותו שיש אחריות על החברה האזרחית לנווט את המדינה, לא, הכוונה שלי הייתה שהחברה האזרחית עושה עבודה נהדרת בישראל ופלסטין. באופן מפתיע היא נורא חזקה. מה שחסר פה זה המרכיב הממשלתי, ולכן, אני וערן, אני לא חושב שאנחנו עוברים לצד האפל, אנחנו הולכים להאיר את הצד הזה, ולהחזיר את הכוח גם לחברה האזרחית. I think I'm going to build on what you started saying, and I will say that we at the Alliance for Middle East Peace, ALMEP, we have done some polling. And the polling is basically, if we compare it to others, if you simply ask the questions to an Israeli young population, would you support or consider a two-state solution? The percentage of people who would actually support or consider is less than 30%. But if you ask the question and you put it with a regional integration of security measures as well from the regional aspect to it, that percentage increases to more than 70%. Which means that yes, everybody likes to say the Israeli public is becoming more radicalized, but simply because there's nobody else who's offering an alternative and talking to the Israeli public of those alternatives, exactly as Jonathan said. Now, if I was a politician in Israel, I will take these results and try to form some kind of a campaign around it. That, listen, we have to address the elephant in the room. The security measures and all the time putting Gaza under siege and the war and what's happening in the West Bank as well from the settler terror is not going to bring anybody security. It's not. It's only going to explode in the faces of both Palestinians and Israelis. And there needs to be somebody, a politician, that will somehow address these issues and start the different narrative. Putting that aside for a bit, I think the extremists have been extremely successful in hijacking the narrative. They know they have the tools to do proper campaigns. They control the media, Channel 14, if I'm allowed to mention channels here. So certain media channels and outlets, they consistently do not even humanize the Palestinian. It's a process of continuous dehumanization and the process of continuous manipulation of the Israeli public that you are living in fear the whole time. And I feel this is the role of civil society here. After the 7th of October, there has been a couple of realizations among civil society. One of which that we do need to bring the narrative back. And we need to start considering how we're going to do these mass campaigns to reach people and publics. And not only the convinced, like preaching the choir. No, we should actually also start considering how we are going to reach the marginalized, the periphery, the religious communities as well. This is one realization. And then the other realization was that we do not need right now to all the time peace comes only when you bring Israelis and Palestinians together in the same room. Sometimes we need to address the issues as an Israeli society and as a Palestinian society. And it's time, I think, the It's Time event that happened addresses that beautifully. So campaigning and working uninationally, but also the realization that we should not be shy anymore from the work that we are doing. We have been shy for so long that the BDS campaign, for example, we don't want anybody, as a Palestinian, we don't want anybody to know what we're doing because the BDS and normalization campaigns are going to attack us. Now there's a realization that no, what we do is actually improving people's lives. And in the Palestinian side, we're starting a process with Palestinian civil society to think how we are going to bring back the narrative of peace, that peace is not shameful, that peace is something that meets the people's needs and demands. What you're doing as Arava and Dumur, for example, in Gaza, when you're meeting the needs of the people, is peace. It's bringing trust. It's bringing a political horizon. And the last thing is, well, all of these things are happening. Civil society offers political solutions. The two-state solution doesn't come in one form and one shape. It comes in many different shapes and forms. And civil society is able to navigate all of these different shapes and forms based on the needs of the people.
And again, we do have a role to push forward in media campaignings and in proper advocacy tools so that these propositions can be heard both at the local level but also international level. נכון. לא נספר, זה אחר כך, תחפשו באינסטגרם, יהיה סרטון. בשבע שנים האחרונות אני עובד בתנועה בשם מחזקים, בארבע שנים האחרונות הייתי המנכ"ל של מחזקים. מחזקים, ההתמחות שלה זה אקטיביזם דיגיטלי וקמפיינים, קמפיינים נרטיביים גדולים. תיאוריית השינוי שלנו אז, שאני עדיין מאמין בה, ואני חושב שזו תשובה טובה לשאלה, זה, ניבין אמרה, preaching to the choir. צריך לשכנע את המשוכנעים. התיאוריית שינוי של מחזקים היא energize the base to persuade the middle to isolate the opposition. היכולת שלנו לדבר עם האנשים שכבר איתנו, לצייד אותם בזקיפות הקומה, בטיעונים, באנרגיה, ברבק, כדי לדאוג שהקווייר, המקהלה שלנו שרה את אותו שיר קריזמטי, שלא רק האנשים שבקהל שבאו לשמוע הם מרגישים את הקצב, אלא גם אנשים שהולכים מחוץ, במטאפורה הזאת, זאת כנסייה, הם מסתובבים בחוץ, הם שומעים את המוזיקה הזאת ואומרים, מה זה השיר הזה? ונכנסים פנימה לשמוע. אנחנו צריכים לעבוד מתוך הבייס. ב3.5 שנים האחרונות היה כאן הרבה רגעים מאוד מאוד מדכאים ועצובים וקשים של התפרקות. אבל כשאנחנו מסתכלים ומסתכלות אחורה, הנקודות אור, המקומות שבהם התרגשנו, ששמחנו, שנאחזנו בתקווה, זה לא היה בחיסול של סינואר, וזה לא היה כבשנו את רפיח, או לא יודע. זה היה כשחטופים חזרו הביתה. ואני אגיד שהחברה האזרחית היא המנוע של הדבר הזה. ונקודות, ובתור הבייס, לא בתור החברה הישראלית השלמה, נקודות של אור, של תקווה אמיתית, היו כשערבה השיקו את Jump Starting Hope in Gaza, והיה גיוס המונים. ולראות כמה ישראלים יהודים תרמו ל-Jump Starting Hope in Gaza, או לכפר, לגאזה Children Village של דוקטור דיוויד חסן. לראות כמה אנשים עדיין הולכים לנוכחות מגנה. ישראלים יהודים שקמים בבוקר ונוסעים לשטחים כדי לעמוד, כי אגב כמו אנשים כאן שנשארו עד מאוחר אומרים ש-solidarity is a verb. זה לא משהו שאתה אומר, זה משהו שאתה עושה. אלו נקודות האור שאנחנו צריכים להיאחז בהם, וזה מתוך הבייס. ואז מתוך הבייס אנחנו יכולים להשפיע על הרגשות, לבוא לציבור הישראלי הרחב אליו ולהגיד, תסתכלו על 4 שנים האחרונות מתי הייתם שמחים והתרגשתם. זה היה כשעשינו משהו שהוא חיובי, שהוא תוצאה של משא ומתן, שהוא משהו שמדבר על עתיד כאן ביחד, לא כי ראיתם תמונות בטלגרם של עמית סגל של עוד תוואי מנהרות מתפוצץ. היכולת שלנו למכור תקווה, לשווק תקווה, ולא רק דרך מפות ונתונים ומספרים, למרות שזה חשוב. כשאנחנו מנסים למכור לאנשים בראוניז, אנחנו לא מדברים על כמה קלוריות יש בבראוניז, או על צריך ביצים, צריך זה, אנחנו מראים את הבראוניז. צריך להתחיל, וניבין אמרה, להיות פחות ביישנים. אנחנו צריכים להפסיק לדבר על שתי מדינות או על שלום בתור פשרה כואבת והכרחית ויהיו מחירים. לא, שלום זה הדבר הכי מדהים שמדינה יכולה לתת לאזרחים. שלום זה הדבר הכי מדהים, זה המתנה הכי טובה שהורים יכולים לתת לילדים שלנו. כשיהיה כאן שלום, אנחנו יכולים להגיד, יהיה כאן כיתות קטנות יותר, יהיה תחבורה ציבורית נורמלית, כשהיכולת שלנו לדבר על הדברים האחרים שהם לא רק ביטחון. אבל מה יכול להיות כאן כשיהיה כאן שלום? לא בתור זה משהו שאנחנו חייבים לעשות, אלא באמת לדבר מתוך הדבר של תקווה, של התלהבות, וזה מה שידבק. והדבר האחרון זה שאנחנו צריכים לעשות את הפיבוט מלדבר על שלום, לדבר על פיוס, לדבר על צדק מעברי, לדבר על הכרה ועל פיצוי ועל הנצחה. על איך נראית הכרה ישראלית-פלסטינית, איך נראה מנגנון פיצוי ישראלי-פלסטיני, איך נראית הנצחה אמיתית, בגשרים ורחובות, שהיא לא מדברת על 67, שהיא מדברת על 48, והיא לא קורית רק בצד הישראלי ביפו ובצפת ובעכו, אלא היא גם קורית בחברון ובבית לחם ובשכם. אנחנו צריכים להתחיל לחשוב ולדבר איך נראה פיוס ישראלי-פלסטיני, כי אז אנחנו מכוונים לא רק לסוף האלימות וביטחון, אלא באמת ליכולת שלנו לסיים את הסכסוך הזה, והוא מסתיים רק בפיוס. תודה רבה לפאנל, באמת, תודה רבה לכם.